נכנס מהנדסים תקשורת, אני רוצה לברר משהו. זה גם לפי חוק. החוק הוא רע עד כמה שאני זוכר, אם לא השתהה, מהנדס הוא רע לא חייב לבחור משרה. עד 10,000 תושבים, יכול להיות פחות ממשרה מלאה. זה לא נכון. תנאי מכרז, אתה שולח אותם למשרד הפנים והוא קובע לך הוראה בדיוק מה צריך לעשות. בסדר, כראש מועצה וכמועצה, האם אנחנו לא יכולים על בסיס החוק שאומר שעד 10,000 תושבים, עד לא פעמים תבדוק את זה גם, בסדר? שאפשר לשבת בצורה מהנדס שהוא לא במשרד מלאה. ייבדק. החוק שנחקק בנושא הזה לפני 30 שנה מאפשר את זה מתחת, אתה צודק. משרד הפנים, אגף ההון האנושי, לא מאפשר את זה. שאלנו את זה, ידענו שנגיע לשאלה כזאת, בסדר? לפשוט מערכת ממוחשבת שנקראת מערכת נמריה, ברח, שערה, כל זה, מכרז מאשים לך עוד ועוד, אם אתה עושה שינוי קטן, משרד הפנים פוסל את המכרז. בסדר? זה דבר ששאלנו, קיבלנו תשובה שלי. אני רוצה לראות את הפנימות האלה. מה? אני רוצה לראות את הפנימות האלה. אתה רוצה לראות את הפנימות האלה. בסדר? אין בעיה. עוד דבר, מכרזים כאלה יש אפשרות למועצה להוציא דרך מה שנקרא משק וכלכלה. אני רוצה שנצביע כאן כחבור בדיון הבא אם אתם רוצים, כי לא העליתי את זה לדיון, שזה יהיה רק אך ורק דרך ועדת מכרזים. קודם כל נדון על זה באחת הישיבות על זה. הרי אין מכרז פותח את הכותרת. לא נגיע. יש מכרזים שאתה צריך לעשות אותם דרך זה, דרך זה, זה לא כל דבר. נניח הבטחה של מוסדות חינוך וכל מיני דברים כאלה. יש לזה הרבה משמעויות או עובדי ניקיון, שאנחנו עושים את זה דרך משק וכלכלה, לא דרך המועצה. יש לזה הרבה משמעויות שצריכים ללמוד את זה ביחד. בגלל זה אי אפשר לעשות החלטה גורפת. נדבר על זה בצורה פרטנית. כל מקרה לגופו, אין בעיה, אז אין סבבה, בשביל זה נדבר על זה. אין בעיה, שאלה. משק וכלכלה עבורה, יצא מכרז, הם ממליצים למועצה מהזוכה, נכון? כן. אז המועצה גם צריכה לאשר. ועדת השלושה במועצה. מה זה ועדת השלושה? לא מליאת המועצה. יועץ משפטי בסבר מנכ"ל. בסדר, אז כל מקרה לגופו נבחר ונחליט כל מקרה לגופו, נתחזר למשק וכלכלה. אין בעיה. וגם נגיע לזה. בישיבה הבאה? אם לא, אז אחרי זה. צריך גם שם צריך לעשות, יש נוהל, איך עושים. גם נגיע לזה. אין נושא, אם הסיעות פה, אחד מחברי הסיעה כן יחליט להצטרף לוועדת הנהלה, כולם, לא בודדים, הוא עדיין יכול להישאר בוועדת ביקורת. לא, עוד יותר גבוהה. יצטרף. פסק דין. אוקיי. לא ניתן להיות, יש ניגוד. אז אם כולם יחליטו... זה המשפחות שוב. עם כל התשעה. אם אין אופוזיציה מוצרת, הרכב נשאר. עם כל התשעה חברים, אם אין אופוזיציה מוצרת. זה מוקלט? לא, זה נשאר, זה החוק אומרת. לא, חן ציבורה. מומלץ זו, אז אם כולם חברים בחיים, חברים, אז... לא, אנחנו חושבים שכסיתה. כולם כסמר, אדם, זהו לי מה... הנהלם, לא, או שאלה מדויקת. הנהלם חושבו ביקורת מכסיתה, יש לי לארבע. לא, זה בספרקטיק. סולגי הנהלם כסמר משהו. ועד הביקורת, אם תהיו חשפה הרי, לא? יאן בה, שאו כולם יענה, יעני, חבר הנהלה יהיה חבר ועדת ביקורת, ארבע. יאן, אילר. אני חושב שלא, אני אבדוק לעומת. אף מה שאלה, בסורי כאן חרוך בה. כאן ועדת ביקורת הסתם. כמו שהיה בקדנציה הקודמת, היו חברי הנהלה והיה ועדת ביקורת. אז ועדת ביקורת שאני בעד. אם כולם חברים בוועדת הנהלה, לא יהיה ועדת ביקורת? אתה תבקר את עצמך. לא כש... מומלץ. נגיד, כולם חברים בוועדת הנהלה, אז לא יהיה ועדת ביקורת? לא קשתי בעיה. אז הוא יגע. ועדת ביקורת שאני בעד. לא יודע. אז תגרם לכם את הפועל שלך. וכם חסר את זה. שעה, מכון, זה כבר מכון. אפשר. רק ראש מועצה לא יכול להיות.